אני בעד חיסונים, שהסביבה לא תידבק וכולנו נהיה בריאים. ואת הילדים שלך? גם את הילדים שלי חיסנתי מהיום שהם נולדו, ואני אמשיך לחסן אותם. אני נגד חיסונים לילדים. בקיצור. למה? יש לי מלא סיבות. מלא סיבות, אבל זה כדי שכל אחד יבדוק בעצמו. מחלות שהיו בעבר, ובגלל החיסונים כבר בעצם לא היו קיימות עד היום, עד שאנשים הפסיקו לחסן. אז אני חושבת שכן צריך לחסן, אני חושבת שאין סיבה שהמחלות האלה יתפרצו שוב חזרה, כשיש חיסון. תראו, הנטייה הזאת זה לא איזה דגל שאני נושא, לא נלחמתי במערכת. אם באו וכל הכיתה התחסנה נגד משהו, אז הם התחסנו גם. אם הייתי צריך לבחור, אם היו באמת שואלים אותי, אז יכול להיות שחלק מהחיסונים לא הייתי עושה. All of mine have all of their vaccines, and I think it's really, really important. אני בעד חיסונים לילדים, לתינוקות וגם למבוגרים. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, זה מונע מחלות קשות. מתי נולד החיסון הראשון בכלל? זה היה במאה ה-18. הייתה מגפה קשה של אבעבועות שחורות. ומה שראו שהחולבות, בניגוד למיליונים שחלו ומתו מהמגפה, החולבות, אלה שחלבו את הפרות, לא חלו ולא מתו. בהמשך הסתבר שבעצם יש מחלה שקוראים לה אבעבועות של הבקר, שהיא עושה מחלה בפרות, אבל היא לא עושה מחלה בבני אדם. והחולבות שנדבקו ממנה לא חלו, אבל פיתחו חיסון נגד אבעבועות השחורות. וככה הם ניצלו. וזה בעצם הלב של מה זה חיסון. אז החיסונים שאנחנו מקבלים היום, זה בעצם חיסונים שהם מפתחים לנו את מערכת החיסון, בין אם זה חלבון, בין אם זה וירוס מוחלש, בין אם זה חיידק מומת, או מרכיבים אחרים, והם מגנים עלינו מפני המחלה. רוב החיסונים, לא הכל, ניתנים בשנה הראשונה לחיים. השנה הראשונה זה שנה שהתינוק הוא רגיש, פגיע למחלות זיהומיות, ולכן מאוד חשוב להגן עליו. ואנחנו, בגלל זה את רוב החיסונים אנחנו נותנים בהתאם להתפתחות המערכת החיסונית של תינוק, נותנים בשנה הראשונה. ילדים שנכנסים לגיל הגן, הם אלה שמביאים את המחלות לשאר האוכלוסייה. הגן זה מצע גידול טוב, ילדים מאוד קרובים אחד לשני, מריירים, משתמשים במוצצים. רוב המחלות, הרבה מהמחלות העונתיות של מבוגרים נדבקים מהילדים. הסבים נדבקים מהילדים בגיל הגן. אז זו אוכלוסייה שלא רק חשוב לחסן בגיל שנה כדי להגן על התינוקות, אלא גם חשוב להגן עליהם לפני הכניסה לגן, כדי שהם יגנו על שאר האוכלוסייה. יש הורים שלא נותנים חיסונים בשנה הראשונה, כלומר דוחים את החיסונים, יש הורים שלא נותנים בכלל. זה הורים שמודעים לנזק האפשרי שיכול להיות כתוצאה מחיסונים. זה הורים שמבינים כמה חשוב לעודד מערכות טבעיות של בריאות כמו מערכת החיסון. כלומר לעודד אותם במקום לתת להם כל מיני דברים כמו חיסונים שבעצם מבטיחים שהמערכת תוכל להימנע ממחלות שונות, כשבעצם המערכת הזאת תפקידה להיות בחוזק כזה שהיא מסוגלת להתמודד עם מחלות, וזה הרצון שלנו כמרפאים הוליסטיים. זה לא המומחיות שלי, התחום הזה, לא חקרתי לעומק, אני רק כאילו יודעת מה הלב שלי והידיעות שאני כן יודעת כבר 20 שנה על הנושא אומרות. הרצון שלי הוא להביא מהידע שלי או מהדברים ששמעתי לגבי הנושא, ושכל אחד יעשה את המחקר הפרטי שלו. אני מאוד מאוד בעד שקיפות וחקירה של נושאים שונים, ובעיקר בנושא הזה שיש בו לא מעט הסתרות של נזק. אנחנו נותנים חיסונים נגד מחלות שאנחנו יודעים לחסן נגדם בלי לגרום להרבה תופעות לוואי. ויש כמה מחלות. פוליו למשל, זה
מחלה שבשנות ה-50 גרמה לילדים להיות משותקים. אבא שלי ממש זוכר שהם חיו בחוויה של רולטה, שאחד משלוש יישאר משותק. המספרים הם יותר נמוכים, אבל באמת הייתה שם סכנה ענקית. שני חוקרים בשם סבין ובשם סלק פיתחו חיסונים מקבילים, אחד המוחלש, אחד המומת, ונתנו אותם לאנשים בשנות ה-50, והפוליו בעולם המפותח, המחלה נעלמה. במדינות המתפתחות, איפה ששיעור החיסון הוא יותר נמוך, עדיין יש את המחלה הזאת. סלק וסבין הם הגיבורים שלי, כי הם כל כך רצו, הם היו שני חוקרים שכל כך רצו להציל את האנושות, שהם בעצם לא רשמו את הפטנט על שמם. אז אם תחשבו על זה, הילדים שלהם הפסידו ביליונים של דולרים, מעצם זה שהם רק עבדו בשביל לעזור לילדים עם הפוליו ולהציל אותם מנכות, והם לא רצו לעצמם כסף, חוץ מהמשכורות שהאוניברסיטאות נתנו להם. שאחד הקשיים בעולם שלנו שמלא במידע עכשיו ומידע סותר, הקושי הוא למי להאמין, כן? למי להאמין. הקושי הוא להתמודד עם חרדות ופחדים שלנו קיומיות, הישרדותיות, כאילו הילדים שלי יכלו, מה יהיה? מדברים המון דברים, למשל על החצבת עכשיו, על כמה סיבוכים יכולים להיות שם. הדברים קצת מוגזמים לפעמים, אני יכולה לומר. ואני מעודדת אותם לחקור את הרופאים, לשאול כל דבר. אפשר גם ללכת לייעוץ חיסונים אצל הומאופטים, אני לא עושה את זה, אבל אפשר ללכת, וזה יכול לעזור. כשצריך לבחור בין סיכון כזה או סיכון כזה, אני פשוט אומרת, כל אדם חייב ללכת עמוק פנימה, ללב שלו, ולעשות את המחקר, כלומר ללכת גם לראש, למידע, לידע, גם ללב שלו, לבדוק את התפיסות שלו, את האמונות שלו, לראות מה ההחלטה שעושה לו הכי הרבה שקט. כשמדובר בבריאות, אני חושבת שצריך לשים בצד את כל האידיאולוגיות ולחשוב רק לטובת הילדים. ואני חושב שלהגיד גורף כן או לא, זה לא נכון. יש חיסונים שכדאי לעשות. כאילו דלקת קרום המוח לא רוצים להתעסק עם זה, הפטיטיס לא רוצים להתעסק עם זה. אבל יש מלא אינפורמציה, במיוחד סביב השפעת, שהיא לא לכאן ולא לכאן. קשה לי לסמוך לגמרי על המחקרים הרפואיים, כי אני יודע שרובם מוטים. והתחושת בטן שלי היא שצריך לתת לגוף להתמודד, ולטפל בעצמו בנגיפים, ומערכת החיסון חזקה ואנשים בריאים. אז לא צריך להכניס דברים מבחוץ. לא תרופות ולא חיסונים. יש המון אינפורמציה מפחידה באינטרנט ובמדיה. לא רק שיש הרבה, היא שולטת יותר מהאינפורמציה של מחקר מדעי. ובגוגל כל אחד יכול לפרסם. והיו המון אינפורמציות כוזבות. בשנת 1998 היה רופא אנגלי שקראו לו וייקפילד, דוקטור אנדרו וייקפילד. הוא פרסם בירחון סופר חשוב, שקוראים לו לנסט, מאמר על 12 ילדים, והוא תיאר, למרות שלא הייתה שם קבוצת ביקורת, הוא תיאר קשר בין החיסון של ה-MMR, חצבת, חזרת והדמת, לאוטיזם ולמחלות מעי דלקתיות כרוניות. אותו דוקטור וייקפילד, אותו רופא אנגלי, פיתח חיסון אלטרנטיבי, בתוכנית העסקית שלו הייתה אמורה להכניס לו 54 מיליון פאונד. מאז מערכת הבריאות חקרה ויש מעל 25 מיליון ילדים שהשתתפו במחקרים וראו שאין קשר בין אוטיזם לחיסון הזה. תראו, היגיינה זה היה הדבר הראשון שהוריד את התחלואה והתמותה בעולם. אבל החיסונים היו הדבר השני. אפשר להגיד בכלל התערבויות תרופתיות, אבל חיסונים יש להם מקום להערכת תוחלת החיים. אני חיה פי 3 זמן ממה שסבתא של סבתא שלי הייתה חיה. יש לי פי 3 זמן לאהוב את בעלי, ליהנות מהילדים שלי, לזכות בנכדים, אולי לזכות בנינים. סבתא של סבתא שלי, תוחלת החיים הממוצעת שלה הייתה פחות מ-50. אם כל הילדים בארצות הברית יאחרו את החיסון ב3 שבועות, את שגרת החיסונים הרגילה, יהיו כל שנה 187 מקרי תמותה נוספים. זאת אומרת, חשוב לתת את כל החיסונים ובזמן, וזה לא
גורם לנזק יותר מהתופעות לוואי הקטנות. כדור הארץ הוא כבר גלובוס מאוד מאוד קטן, ובדרך כלל ההורים שלא מתחסנים נוטים להיות בקהילות. ובתוך אותם קהילות, אחוז החיסונים הוא הרבה יותר נמוך, ואז הם לא כל כך נהנים מאפקט העדר. למשל, ב-2004 הייתה מגפת חצבת, שהתחילה מישיבה בברוקלין, ועברה לישיבות בירושלים, וככה התפשטה בעולם, כי אפילו שהם היו במקומות שונים בעולם, הם היו מאותה קהילה. אז לקהילה יש ערך חשוב, אנחנו ערבים זה לזה, לא רק לילדים. שאלת אותי על ילדים, אבל אנחנו צריכים לזכור שבכל קהילה יש חולי סרטן ויש מדוכאי חיסון ויש אנשים עם מחלות כרוניות שלוקחים סטרואידים או שלוקחים תרופות אנטי-דלקתיות, מושתלי כבד, מושתלי איברים. האנשים האלה, גם אם הם קיבלו חיסון בעבר, החיסון לא מגן עליהם. חשוב שנשמור אחד על השני.